שלום לכולם ולכולן. אנחנו היום נדבר קצת על איך להבין את הנקרא, בעיקר בטקסטים ארוכים. למרות שככה למדנו את הכל בכיתה והקדשנו כמה שיעורים גם להכנה לפרק של הבנת הנקרא במבחן, החלטנו ככה בצוות הוראת העברית בבית החינוך רבין תל מונד להכין לכם גם חוברת שהיא ממש מקיפה כהכנה למבחן, וגם בכלל שיהיו לכם כלים ואסטרטגיות למידה לחיים שעוזרים להבין את הנקרא. בואו נתחיל. אז הבנת הנקרא, למה צריך את זה בכלל? אז קודם כל, הבנת הנקרא של טקסטים ארוכים, תעזור לכם הרבה במקצועות רבי מלל, אתם ככה לקראת הרבה בגרויות, ספרות, אזרחות, היסטוריה, וכמובן הוראת העברית, המקצוע האהוב על כולנו, ובאמת הבנת הנקרא תעזור לכם מאוד בכל המקצועות האלה. אז עוד רגע אנחנו ממש נראה אסטרטגיות למידה שלומדים בהוראה מותאמת, שעוזרים להבין את הנקרא. כמובן בעבודות ומטלות ביצוע, ובאקדמיה תצטרכו להבין את הנקרא. כבר למדתם בשנים קודמות על כתיבה ממזגת, שצריך ככה לעשות סינתזה של מקורות מידע, להוציא את העיקר בכל פסקה, בכל טקסט, ולעשות איזשהו שילוב. זה מאוד יעזור לכם בעבודות, גם בתארים שתהיו בהם. אז איזה אסטרטגיות למידה קיימות כדי לעזור ברמה של למידה בעל יסודי, להפוך טקסט מורכב וארוך לפשוט וברור. בואו תראו אסטרטגיות כאלה. אסטרטגיות לזיהוי של הטענה המרכזית של הכותב והכותבת. בזה אנחנו נמצאים עכשיו. מה השורה התחתונה בטקסט? אז קודם כל, הבחנה בין עיקר לטפל. אז על מה אנחנו אומרים טפל? על אוכל, דברים בלי מלח, בלי פלפל, בלי תבלינים, ובטקסטים אנחנו אומרים את זה על כל מה שאין לו משמעות. אני קוראת לזה הנצנצים והקישוטים של הטקסט, כל הדוגמאות, ההסברים, הכתבות, כל הדברים שהם לא השורה התחתונה, אוקיי? ובמאמרים, בעיקר גם כאלה שאנחנו משתמשים בהם על המאמר הטיעון שלנו, וגם כאלה שאנחנו נשתמש בהם באקדמיה, אנחנו רוצים להבין את השורה התחתונה. מה הכותב רצה לומר לי כאן, מה הכותבת רצתה להעביר, בדרך כלל זה יהיה כתוב ישירות בטקסט, אבל לפעמים לא, לפעמים זה יהיה רק ככה בעקיפין. אנחנו נצטרך לדעת לזהות את זה. אז איך עושים את זה? מוחקים את כל מה שטפל ומתמקדים בעיקר. זוכרים שהטענה המרכזית היא מסר ממוקד, כוונה אחת ספציפית של הכותב או הכותבת. כל הנצנצים, דוגמאות, תיאורים, סיפורי מקרה, שימו בצד, תעשו עליהם איזה X, לפחות X בראש. אם יש לנו טקסט שמדבר על שמירה על תזונה בריאה ומאוזנת, שתורמת ליכולת ריכוז גבוהה בשיעור, זאת השורה התחתונה של הטקסט. תאכלו בריא, תהיו מרוכזים בשיעור. ואז בטקסט מספרים לנו על דנה, שהיא באמת אוכלת בריא, כל הכבוד לדנה, והיא מצליחה ממש להתרכז בשיעורי ביולוגיה. מהמם. דן לעומת זאת עושה את ההפך, לעומתה, לא אוכל בריא, בשיעור הוא מתקשה להתרכז ונרדם. אוקיי? אז אם שואלים אותנו במבחני הבנת הנקרא או בכלל בחיים, שאנחנו רוצים לזהות מה הטענה המרכזית, אז תזכרו, דן ודנה זה דוגמאות, כל הדוגמאות, הכתבות, הן לא הטענה המרכזית. מה שרצו להגיד לנו בעזרת הדוגמאות, בעזרת כל הקישוטים האלה, זאת הטענה, השורה התחתונה. אז תמחקו את הטפל ותתמקדו רק בעיקר. איך עושים את זה? בוא נגיד שיש לנו טקסט ארוך, ושואלים אותי למה הכותב או הכותבת התכוונו. אז קודם כל תקראו, ותקראו בנחת, אל תרוצו עם הטקסט, אנחנו עוד רגע נלמד גם אסטרטגיית למידה, שעוזרת לנו ככה לקרוא קצת כמו צבים ולהאט. תשאלו את עצמכם על מה מדובר פה בעיקר, תענו במילים שלכם, לענות במילים שלכם, זו אסטרטגיה מעולה אגב, כדי לוודא הבנה, ואז תחפשו בטקסט איזשהו משפט שמתאים לטענה, לפעמים זה יהיה בתחילת הפסקה השנייה במאמר, כמו שלמדנו במאמר טיעון, לפעמים זה יופיע בסגי או בסוף, פתאום תופיע הטענה, במאמר זה רציתי להראות במאמר זה טענתי, מסקנת מאמר זה, לפעמים זה יופיע באמת בסגיר, ולפעמים זה יהיה רק ככה, רק בעקיפין. אוקיי? אז זה ככה 4 שלבים, אתם יכולים לעצור, המצגת נשלחה אליכם, אתם יכולים לעצור בשקופיות שאתם רוצים, לעבור על האסטרטגיות. עוד אסטרטגיית למידה מדליקה ככה זה הבננה ספליט, זה הפיצול, וזאת אסטרטגיית למידה חכמה, בעיקר בעל יסודי שיש טקסטים שהם נהיים יותר ארוכים ומורכבים, עוצרים כל כמה שורות ושואלים מה הבנתי, וכותבים בעיפרון בצד מה הבנתי. שבוא נגיד הגעתם עכשיו למבחן, בסדר? אל תרוצו על כל הטקסט, טקסטים כבר של עמוד, עמוד וחצי,
תעצרו, אני גם ממליצה לא לעצור בסוף פסקה. פסקה אמרנו זה בערך 5 עד 8 שורות, זה ארוך מדי. תעצרו כל 2-3 שורות, תרשמו מה הבנתי. הפיצול הזה מאוד יעזור לכם. בהתחלה עושים אותו באופן מלאכותי, ולאט לאט, אם אתם תתאמנו על זה בכלל בבית, שאתם קוראים ספרים, קוראים אפילו טקסטים קטנים בכל מקצועות רבי המלל ובכלל, זה מאוד יעזור לכם, והמוח ילמד לעשות את זה באופן אוטומטי. יש פה איזושהי דוגמה לפסקה ככה, אתם רואים, זו פסקה בגודל סטנדרטי של מאמר טיעון, שאומרת, לאחרונה חזרה לכותרות השאלה אם לבטל את בחינות הבגרות. יש הטוענים שכן, שראוי, בגלל שהתלמידים רק משננים את החומר כמו תוכי, במקום לפתח סקרנות, עצרתי. מה הבנתי? קודם כל שיש פה טענה, איזושהי אפילו מחלוקת ציבורית, האם צריך לבטל את בחינות הבגרות. מצד אחד יש פה כאלה שאומרים שכן, כמו תוכי. עכשיו אני אעבור להמשך ואני אראה מה הטענת נגד, מה אומרים אחרים. אז מנגד יש הטוענים בחינות הבגרות, הן הדרך היחידה לעודד תלמידים להישגיות ורצינות בלימודים, אוקיי? אז יש פה את הצד השני של המחלוקת הציבורית, שאומרת, דווקא בחינות הבגרות מעוררות בתלמידים איזשהו יצר של הישגיות, גורמים להם ככה, אתם יודעים שיש דדליין ויש איזה מועד של מבחן, לפעמים אתה ככה אוסף את עצמך ולומד יותר ברצינות, אז זה מה שהבנתי מהחלק השני. עמדתי היא, שימו לב, יש לכם ממש פה את עמדת הכותב או הכותבת, יש לבטל את בחינות הבגרות, להחליפן בהערכה חלופית, נושא ממש פופולרי במאמרי הטיעון שלכם, בכלל נושא מאוד מעניין היום, גם בבתי ספר וגם בעולם האקדמיה, אז מפרקים את הפסקה לחלקים, מה הבנתי בכל חלק, אם שואלים אתכם מה הטענה של הכותב או הכותבת על פסקה כזאת, אז לא לענות רק בעד, נגד, נקודה, לא, לכתוב מה העמדה של הכותב או הכותבת ביחס לבחינות הבגרות, עמדתה של הכותבת פה היא כי יש לבטל את בחינות הבגרות ולהחליף אותן בהערכה אחרת, חלופית, מקורית, יצירתית, אוקיי? אז לענות תשובה מלאה בהקשר לנושא של המאמר. עוד פסקה ככה ארוכה, פשוט אמרתי לחלק, לעשות בננה ספליט, לקרוא שורה ולכתוב בעיפרון מה הבנתי. עוד עניין נפוץ ככה שדיברנו עליו בלי סוף במהלך השיעורים, חלקי הטיעון. מאוד יכול להיות שבמבחני הבנת הנקרא תשאלו למה משמשת פסקה מספר 2, למה הכותב הביא את פסקה 4, אוקיי? עכשיו אם תכירו את חלקי הטיעון, תדעו לענות על זה, זה מאוד פשוט. הכנה, אגב, מקדימה, בכלל לדברים בחיים, אימונים, גורמים להצלחה. אז מה המטרה של כל מאמר הטיעון? לשכנע, אוקיי? כל הפסקאות שלנו, הנימוקים, הביסוסים, טענת הנגד אפילו, הכל נועד כדי לשכנע. בשביל זה אנחנו כותבים מאמרים, זה היה עובדה מהמציאות ולא הדעה האישית שלנו, משהו שלא מתווכחים עליו, שהוא ברור לכל, אוקיי? שהשמש זורחת, אני לא יודעת, אז לא היינו צריכים מאמרי טיעון. מאמרי טיעון נועדו לשכנע, יש לנו דעה ואנחנו מנמקים אותה, בדיוק כמו שתעשו בחיים הבוגרים, בעולם העבודה, תצטרכו לנמק את הדעות שלכם ביחס לפרויקט או מיזם שאתם תביאו, ואני מאמינה שתביאו הרבה. ואז יש את חלקי הטיעון, חלקי המאמר. כל חלק הזה יש מטרה. פתיח, נותן רקע על הנושא, מגדיר מונחים מרכזיים, ומביע את הטענה הרווחת בציבור, מה המחלוקת, מה השאלה סביב הנושא. אחר כך אנחנו מביאים את עמדתנו האישית, זה הדעה האישית שלנו, לרוב בפסקה השנייה בהתחלה שלה, ככה במשפט קצר, ואז יש לנו 2 פסקאות של נימוק וביסוס, אנחנו מסבירים למה הדעה שלי כזאת, ונתלים בברי סמכה במחקרים, באילנות גבוהים, למה אנחנו עושים את זה? כדי לחזק את הטענה שלנו על ידי מומחים. לא רק אני חושבת ככה ומסבירה, אלא תראו את המחקר גם הוא מוכיח ש. טענת הנגד, כמובן שכל זה שאנחנו מביאים את הדעות הנוגדות, זה רק כדי להגיד, יש עוד דעות, אבל עדיין העמדה שלי צודקת כי כך וכך. אנחנו גם מביאים פה רגישות לנימן, אנחנו עוד רגע נפרט על זה, יכול להיות שהקוראים חושבים אחרת ממני, ופלורליזם, סובלנות לדעות אחרות, כבר נפרט ככה על טענת הנגד. וסגיר, מה המטרה של הסגיר? לחזור על כל הדברים, לאסוף את הכל, להראות את הרצף של המאמר, טענתי, נימקתי, ביססתי, והמסקנה שלי או המלצה, או המסקנה וההמלצה הם כאלה. תעצרו במצגת, יש לכם ככה עוד פירוט על זה.
בסדר? וששואלים אתכם על איזושהי פסקה, לא רק לענות, לנמק ולבסס, אלא להגיד, רצינו לנמק, נניח פה הנושא בפסקה הזאת, כי טענה במאמר הטיעון שלא צריך לבטל או לקצר את חופשות הקיץ, יש על זה הרבה מאמרים, נושא בהחלט מעניין, ויש פה נימוקים של הכותבת, ראשית, חופשות הקיץ חשובות לתלמידים כדי להתאוורר משגרת הלימודים, ושנית, חופשות הקיץ מאפשרות זמן איכות שלנו ושל המשפחה. ואז יש איזה ביסוס בסקר שערך טובים ב-2012. אז מה המטרה של הפסקה הזאת? בסדר, אם שואלים אותנו למה הכותב או הכותבת הביאו את פסקה מספר 3, אז לנמק את הנושא, להסביר למה הכותבת חשבת שאין לבטל או לקצר את חופשות הקיץ, ולבסס על ידי, בסדר, סקר שערך טובים, סקר של מומחה, את הדעה האישית שלה, בסדר, ולהסביר ביחס לחופשות הקיץ. ממש לענות בתשובה מלאה. יש פה עוד איזושהי דוגמה על מענה מלא, בסדר? אתם יכולים לעצור עליה. טענת הנגד, הבטחתי שאני ככה ארחיב, אז למה אנחנו בעצם במאמר טיעון? אנחנו רוצים לשכנע, למה להראות מה חושבים אחרים? למה לא להסתיר את זה? אז קודם כל זה תמיד יעלה, אני דיברתי איתכם על זה גם בכיתה, וגם אתם העליתם את זה, שאתם תביאו איזשהו פרויקט, או בכלל יהיה לכם איזשהו נאום בפני אנשים, אתם תרצו, אז ברגע יעלו דעות סותרות, אוקיי? אז תהיו ככה חכמים וחכמות ותביאו אותם קודם כל. זה שתביאו את הדעות ותגידו, אחרים חושבים אחרת ממני, אבל, ותסתייגו מזה, זה רק מחזק, מאשש, מבסס, אוקיי? את הטענה שלכם. למשל, אם אנשים אומרים, מה פתאום, מה אנחנו ארצות הברית, הורים צריכים ללמד את הילדים שלהם נהיגה, מה פתאום, תנו למומחים, למורה נהיגה לעשות את זה. אבל הדעה שלי היא אחרת, אני חושבת שהורים כן צריכים ללמד את הילדים נהיגה, בגלל שחבל על הכסף, וזה מייצר זמן איכות למשל עם הורה וילד, ואז הצגתי את הדעות הסותרות, אוקיי? את אלה שחושבים שמה פתאום, רק מורה נהיגה או מורת נהיגה, מוסמכים צריכים לעשות את זה, ואני אומרת, נכון, אתם צודקים, אבל קחו בחשבון שלא רק מורה נהיגה יש לו את הידע, גם מורים שנוהגים הרבה שנים, מכירים כבר את חוקי התנועה ואת התמרורים, גם להם יש ידע מספיק כדי לעשות את זה. מה עשיתי פה? הצגתי דעה סותרת, הסתייגתי ממנה והראיתי איך למרות שיש דעה שסותרת אותי, אני עדיין צודקת. בסדר? אז זה דבר ראשון, זו המטרה העיקרית של טענת הנגד, אבל לא המטרה היחידה. גם להציג איזשהו ריבוי דעות שקיים בכלל הציבור, כל מיני מגוון, קשת של דעות, אתם תעשו את זה הרבה באזרחות, וגם רגישות לקורא, להגיד, אוקיי, אולי מישהו עכשיו שנתתי לו את מאמר הטיעון הזה, אולי הדעה שלו שונה משלי, אז אני גם רגישה לדעה של הקורא הספציפי. בסדר? אז ישאלו אתכם מה מטרת טענת הנגד, לפעמים ישאלו אתכם מה מטרת פסקה מספר 4 או 5, תלוי איפה מופיעה טענת הנגד במאמר, אתם תצטרכו לזהות שזה בכלל טענת נגד, אוקיי? לא תמיד יגידו לכם איזה טענה זאת, מה מטרת טענת נימוק וביסוס, לא. אתם תצטרכו לזהות איזה טענה, איזה חלק זה במאמר, ומה המטרה שלו. כמה מילים על מומחים ויודעי דבר, האמת ששאלתי אתכם את זה ככה בכל הכיתות, וידעתם להסביר מצוין, שאנחנו מביאים כל מיני מומחים ואנשי אקדמיה כדי להראות שהדעה שלי היא נכונה, לא רק כי אני חושבת ככה, אלא כי יש מישהו שחקר את הנושא, מומחה שבקיא בתחום, אנחנו מתלים כאן באילנות גבוהים, בברי סמכה, וזה עוזר לנו לבסס את הטענות שלנו. עוד משהו שייתכן שתשאלו עליו זה השוואה בין טקסטים, יתנו לכם עוד פסקה, מאמר שלם, עוד פסקה, ויגידו האם הפסקה הזאת מחזקת או מחלישה את העמדה האישית של כותב המאמר. ואז תבדקו מה העמדה שלו בתוך המאמר, תכתבו לכם אותה, תבדקו מה העמדה בפסקה הקטנה שנתנו לכם, ותערכו איזושהי השוואה, אוקיי? וכמובן, לא לענות רק מחזקת, מחלישה, מחזקת את טענת הכותב או הכותבת, זאת לא תשובה מלאה. תשובה המלאה מתייחסת לנושא, דוגמה, הטקסט הנוסף מחזק את טענת הכותב שתומך בשימוש בבינה מלאכותית בלמידה, זאת מכיוון שהוא מסביר בטקסט החדש כיצד הבינה המלאכותית מספקת כלים נוספים להבנת החומר הנלמד.
איך עונים על שאלות השוואה? אמרתי. מזהים מה הטענה קודם כל במאמר המקורי, מזהים מה הטענה בפסקה החדשה, ומשווים ביניהם, אוקיי? ואומרים, מחזקת או מחלישה, תמיד תשובה מלאה ביחס לנושא. יש לכם שתי שאלות כאלה עכשיו בשני מאמרים ארוכים, אתם יכולים לתרגל את זה, ומי שירצה עוד תרגול בשמחה. מילות הוראה נפוצות בשאלות הבנת המקרא, זה טיפ מעולה, שימו לב. נמק זה להסביר את הדעה במילים שלנו. נמק, אוקיי? תנמק, תסביר במילים שלך, תסבירי במילים שלך. בסס זה לצטט מהקטע. אם כתוב לכם בססו מן הטקסט, בססו מן הקטע, אז זה לבסס את הדברים שלכם, לצטט ממש, לפתוח מרכאות, אוקיי? ולעשות ציטוט ממש. מילה במילה מהטקסט. נמק במילים שלכם, בסס לצטט מילה במילה. שימו לב, זה לא ביסוס של טענה כמו במאמר טיעון, שאנחנו כאילו מבססים, מחזקים או מאששים על ידי איזה מומחים. פה לבסס מן הטקסט, יגידו לכם, תהיה איזושהי שאלה, למה התכוון נניח הכותב, בפתגם כך וכך, או האם הכותב חושב שיש צדדים חיוביים גם לזה שהשתמשו בבינה מלאכותית בשיעורים, אז תבססו את תשובתכם מן הקטע, תצטטו מן הקטע, אוקיי? קשרים לוגיים, אתם תשאלו גם על קשרים לוגיים, מה זה בכלל קשר לוגי? זה איזשהו דבק כזה שמחבר בין מילים, משפטים, כל מיני מילים כאלה של סיבה ותוצאה, תכלית, ניגוד בטקסט, תנאי, להגיד, לא יודעת, אם לא היה גשם, אז לא היינו נרטבים, אילו היה גשם, אז היינו נרטבים, כל מיני מילים של מקום, בכיתה, בחצר, חיבור והוספה, השוואה, כמו לעומת זאת, תעברו על הטבלה של קשרים לוגיים, היא מצורפת לכם ככה בתוך החוברת הכנה, בגדול, אתם יכולים לפתוח אותה, להגדיל, להדפיס, בסדר? וגם יש לכם שאלות שממש מבקשות לזהות קשרים לוגיים, אתם תשאלו על זה גם בהמשך בבחינות בגרות בהוראת העברית, וגם בפרק של הבנת הנקרא. אז בעצם למדנו בכיתה ככה בכמה שיעורים, תרגלתם, וגם יש לכם הזדמנות לתרגל בבית, ממש את כל השאלות כמעט שיופיעו לכם בפרק של הבנת הנקרא, את רובן לפחות, איך לזהות, למדנו איך לזהות את המסר והטענה המרכזית של הכותב, עברנו על אסטרטגיות למידה של הבנת הנקרא, שיחקנו גם איזשהו משחק בתוך השיעור של הבנת הנקרא, בסדר? דיברנו על חלקי הטיעון, שזה מאוד מאוד יעזור לכם בשאלות של הבנת הנקרא, עברנו על מילות הוראה נפוצות במבחנים, יש לכם פה כל מיני לינקים דיגיטליים שאתם יכולים להיכנס אליהם ככה וללמוד ולהרחיב, דיברנו על מענה מלא שתמיד מתייחס לנושא של המאמר ולהקשר הספציפי, על השוואה בין טקסטים ועל קשרים לוגיים. זה הכל. אני ממש שמחה שהייתם והייתם איתי, כיף ללמד אתכם ואתכם. מצורף קובץ הכנה לחלק שמתייחס לפרק הבנת הנקרא במבחן, בהוראת העברית. עצה שלי, אל תוותרו עליו. אתם רואים ככה שבצוות של הוראת העברית אנחנו נותנים לכם כל כך הרבה כלים, ובסוף ככה אני אומרת, אנחנו פותחים את הדלת, והאחריות על הלמידה היא שלכם. קחו אחריות, תלמדו טוב, אין סיבה שלא תצליחו, וזהו, אנחנו מאחלים לכם ומאחלות המון המון בהצלחה, וכל מה שאתם צריכים, אנחנו תמיד כאן צריכים וצריכות להתראות.